אני מאוד אוהבת אוכל גורמה. בכלל אני מאוד אוהבת איכות, בהכל. בבגדים, בחברים שאותם אני רוכשת, במוצרי איפור שיש לי, בכל דבר. אבל הכי אני אוהבת רהיטי גורמה. כן, כן, מסתבר שיש דבר כזה. והיום אני הולכת לפתוח לכם את הראש עם טרנד חדש, רהיטי גורמה. שלום יאללה. אוקיי, עם כל הכבוד לרהיטים מעץ, פה זה כבר ממש אומנות. ספרו לי, מה זה כאן? נכון, זאת באמת האומנות שלנו. אנחנו לוקחים כל מיני חתיכות בדים וכל מיני חתיכות אורות, ופיסות פיסות מרכיבים עולם שלם ששייך לעבר שלנו, ששייך לילדות שלנו, עולם של אסוציאציות, נוסעים במטוס ורואים שדות, וגם השדות הן פיסות פיסות. יש חיות שמופיעות בתוך התמונות, שהם חלק מסיפורי הילדות שלי. טוב, אחרי הסיור המרתק שהראיתם לי את כל הפריטים האמנותיים, מעניין אותי לדעת מאיפה בעצם מתחילים. יפה, אז באומנות כמו באומנות, מתחילים ממה שמוצאים. מצאתי את הגובה הזאת, לקחתי אותה, הוספתי לה קצת שאריות של אורות, והפכתי אותה למנורה. ככה אנחנו בונים כל מיני דברים, חלק מהשאריות, אחר כך כשדברים הם לא משאריות, אלא דברים שהם מתוכננים, אז הם כבר מתחברים עם הדברים האמיתיים שמצאנו בשטח. זה טרנד היום רהיטי אומנות? זה מאוד טרנדי. פעם היה אומנות שימושית. זה היה משהו שהלך כל המאה ה-20, מהכרזות ועד העיצוב. היום יש שימוש באומנות. אנחנו מכניסים טרנד חדש שהוא בעצם שימוש יומיומי באומנות. בכל דבר יש אומנות, אנשים רוכשים אומנות, אנשים מרגישים יותר טוב כשיש להם רהיטים אומנותיים. כשניגשים לקנות רהיט אומנותי, מי מגיע עם החזון, הלקוח או האומן? האומן מקשיב לרצונות של הלקוח. אבל הלקוח נותן חופש יצירה מוחלט לאומן. כמה זמן נדרש בשביל ליצור רהיט כזה? מתחילים קודם כל ממחשבה ורעיון, ולפעמים איזושהי הברקה, פרח קופצת. הולכים לנגריה, מוצאים חומרים, מוצאים ריפודים, הולכים למצבעה, מכניסים את הצבע, וביחד עושים מכל המכלול הזה דבר אחד שהוא בעצם העיקר שביצירה, התוצר המוגמר. העבודה כזאת מתמשכת בסביבות שבוע, שבועיים עד חודש, ומוצאים עבודה יפה. קרה לך פעם שעיצבת רהיט בהזמנה ולא יכולת להשתחרר ממנו? לא, לא קורה לי דבר כזה. אני יודע שכל פעם שאני אעשה איזושהי עבודה, העבודה הבאה שאני אעשה היא תהיה יותר טובה. לא, כי אני פשוט די נקשרתי לקורסה הזאת, ולא נראה לי שאני הולכת לשחרר אותה. אז את יכולה לקחת אותה, ואנחנו נעשה כזאת חדשה. אתה אמרת. בבקשה. אמרתי לכם שאני אוהבת איכות, וכשאני אוהבת משהו, אני לא מוותרת עליו.